אתם יודעים שאין יותר טוב ממגע אישי. דור טו דור, מה שנקרא ללכת מדלת לדלת, זה אחד משיטות השיווק שלא נגוזו מהעולם. עדיין ללכת לשכנים, גם אם אתם עסק שפונה לעסקים, גם אני, סקסס, פנינו לכל העסקים שבבניין שלנו ואמרנו נעים מאוד, עברנו לבניין שלכם. אפילו פנינו לשכנים. למעשה, כשרצינו לפנות לרשתות הגדולות ביותר בארץ, במקום לשלוח להם אימיילים, שלחנו בן אדם שעבר דור טו דור, דלת לדלת, כדי לתאם פגישות, ובהחלט נוצרו מזה פגישות, ועכשיו שאני חושב את זה אפילו נסגרו מזה לקוחות. זה סך הכל הצריך יומיים של נציג בשטח, שהוא הצליח לבקר ב-60 בתי עסק, שאני רציתי ספציפית להיפגש עם המנכ״ל שלהם, ולא הייתה שום דרך אחרת להגיע אליהם. ומה אם אתם לקוחות פרטיים? מה אם אתם פונים לאנשים שזה השכנים שלכם? אתם קוסמטיקאית או סטודיו לימוני כושר? דור טו דור זה בהחלט שיטה שלא נגוזה מהעולם. תורידו את האגו, תדפקו על הדלת, תכינו משפט פתיחה טוב, זה עובד, תנסו אותי. ביי ביי.